שלוש, שתיים, אחד, אקשן. שלוש, ארבע, היי מיקי, התגעגענו? היי מיקי, התגעגענו? יש לי תחושה שזו תהיה הפרסומת הכי טובה שעשינו. היא מצחיקה באמת כזו, נראה לי. כאילו עד הסוף, מחלוקת עד הסוף, הומואים עד הסוף, מוזיקה מזרחית, זה פרודי לגמרי, זה באמת מצחיק. בוא נה, אבל צבי, זה ביצים של לקוח, נכון? יש מעט מלקוחות שהם מרשים לעצמם. זה לקוח מאוד מיוחד, שאוהב את ההתרגשות, ומאמין שככל שידרג, שכך הוא ימכור יותר, זה כבר קורה כמה שנים, יופי. זה סוג של מחזמר מזרחי משולב עם מיקי, שהוא בעצם מגיע לחנות עם החבר שלו. החבר מקנה, מיקי רץ אחריו, מתחיל לו תרבוקות. יש לנו כאן מסיבה מטורפת, להשתגע כמו במועדונים שאנחנו כולנו הולכים אליהם כל שבוע. בלאקה. בלאקה למשל. נשבע לך לא בוגד, וכי אתה יוני לא בוגד. נשבע לך לא בוגד, וכי אתה יוני לא בוגד. לא מביב באחרות, באתי רק למנורות. המוכרות מלעלנות, רק בחן מקנות. באתי, נדלקתי. לא נלחץ. עשה פליק, הוא נדלק הפליק. נדלקתי. אני יכולה לך שנייה לפני שלחצת. עשר וואץ', הצלחת.